אלה מרכיבים הכרחיים למי שרוצה לבנות קבוצת כדורסל בריאה. אחר כך מביאים חיזוק טוב. המאמן משה ויינקרנץ הוא מספר 9 המפורסם ביותר, מיקי ברקוביץ'. 2,000 צופים באו הערב לאולם הזה לראות את מיקי בפעם הראשונה נגד קבוצת נעוריו. מכבי תל אביב נגד מכבי ראשון לציון. מיקי, אתה שהיית כבר בפסגה, בעצב, אתה שכבר ניצחת והפסדת, אתה די מתרגש בערב כזה? לומר את האמת, הייתי בכל ההצגות, כפי שציינת, בהצגה כזאת לא הייתי, וזו פעם ראשונה בקריירה שלי, כאשר אני מתמודד נגד עצמי כביכול, נגד מכבי תל אביב, כי לרוב שיחקתי במסגרת הזו 5-5 באימונים, אבל זו פעם ראשונה שאני משחק במסגרת, מעבר לאימונים, במסגרת רשמית, נגד מכבי תל אביב. טוב מאוד של מגי. ברקוביץ', איזה סל גרנדיוזי, מקפיץ את הקהל כאן מיקי ברקוביץ', דרך קו הבסיס, סל מצוין. עכשיו ג'אמצ'י, כדור חוזר מרסר, שוויון 6, כדור בפנים, כדורסל ועבירה. העבירה הייתה אחרי הזריקה לסל. ג'אמצ'י מבקש את הכדור בצד ימין, ברלו בצד שמאל, זריקה לא טובה של ברלו. ראשון אל הכדור ריילפורד, בוסני ישר לברקוביץ'. נותן לנלסון. זריקה לא טובה, כדור חוזר מרסר. נגיעה האחרונה של ג'אמצ'י והכדור של ראשון. 2:30 מפתיחת המשחק, 8-6 למקומיים. מכבי באישית, כאשר בוסני רץ עם ליפין. ריילפורד, בפנים. קל ראשון לריצ'רד ריילפורד. משחק ההגנה של מכבי תל אביב לא טוב בדקות הראשונות, בואו נראה את משחק ההתקפה שלה. קן ברלו. מדייק. סל שני לברלו. זלוטיקמן משחק לבד מול מכבי תל אביב וקולע, 8 לזלוטיקמן, הקלה המוביל של ראשון. 26-22, 12 דקות לסיום המחצית הראשונה. הגנה טובה של ריילפורד, חוץ לתל אביב. סימס חופשי לשלוש נקודות. סל ראשון לווילי סימס במשחק. הביא את מכבי תל אביב ל-25. ברקוביץ' מקבל כמה הוראות מוויינקרנץ ברגע של אוויר. ג'אמצ'י נשמע על ידי ברקוביץ' שמצליח לקלוע בכל זאת, סל יפה מאוד. רק נקודה לראשון. ריילפורד מחליט לרוץ עם דניאל, נכנס פנימה ונחסם על ידי מגי. וג'אמצ'י מטביע על זלוטיקמן. ברקוביץ', כן, את זה הוא יודע לעשות יותר טוב מכל אחד אחר. עכשיו מצד שני ג'אמצ'י, ועכשיו סל של ג'אמצ'י. דוקרב פרטי בשני השחקנים האלה, מיקי ודורון. שני סלים יפהפיים בשני הצדדים. ראשון לציון להתקפה, ברקוביץ' עם הכדור. על המגרש גם אמיר קץ, מספר 4, 1.92 מטר, צעיר בן 18. רוני בוסני מרכז. ברקוביץ' ברלו חסם את הכדור. גלעד קץ במכבי תל אביב.
דניאל לשלוש, בר לו על כדור חוזר, מאבד אותו. עכשיו ברקוביץ' מול סימס, נותן את הכדור לארל, לבאוורס, בסל טוב של באוורס, שתי נקודות ראשונות לטרוי באוורס. ילד קאץ מרכז עכשיו למכבי תל אביב, מכניס טוב מאוד את מוטי דניאל, אסיסט מצוין. לא תגמן, כל הדרך לא טוב. עכשיו לא תגמן חוטף את הכדור בעצמו, נותן אותו טוב מאוד לרייל פורד. עכשיו ברקוביץ' לרייל פורד, וסוף סוף הכדור בפנים, ואפשר לרשום לרייל פורד שני כדורים חוזרים וגם שתי נקודות. יש לו בסך הכל 8 כדורים חוזרים לרייל פורד ו10 נקודות. פורד, ברקוביץ' עכשיו, ודייק. ברקוביץ' עם 10 נקודות מתוך 41 של ראשון. נגיע, נכנס עם הרבה מאוד כוח מול באוורס וקולע עוד 2 נקודות, 7 יש לו. 50 למכבי תל אביב, 41 לראשון לציון. הכנסת כדור לא טובה של מספר 4, אמיר קאץ. עכשיו גלעד קאץ מן העבר השני. לא תקמן ינהל התקפה של כדור אחד. כמו שאני מכיר אותו, הוא גם יזרוק לסל. טוב, נותן את הכדור לרייל פורד. איזה סיום יפה למחצית. 61-54. לוטיקמן מפתיע באסיסט מצוין לרייל פורד, ובקמי ראשון לציון יורדת בפיגור של 7 נקודות, אבל במשחק יפה רייל פורד עם 16. ברקוביץ' לשלוש, איזה סל, 3 נקודות גם ב-NBA. ברקוביץ' סל ראשון לשלוש הערב עם 13 נקודות עד עכשיו. 95-57. דורון ג'אמצ'י נכנס פנימה, מקבל מסירה מצוינת של סימס. עין טובה של סימס. שתי דקות ו-20 שניות מפתיחת המחצית השנייה, זהו רייל פורד. כל הדרך. רייל פורד, השחקן המצטיין של ראשון עם 18. סימס נשלח קדימה על ידי גורדון. עשינו 2 נקודות למכבי תל אביב. הדוח הזה באוורס, זריקה חפוזה שלו. הדוח הזה של מגיע עכשיו. קמצ'י, מגיע מאבד את הכדור. חוסני שולח קדימה את יואל כהן, וג'אמצ'י חוטף את הכדור, גם קופץ לתוך היציע כמעט. וקווין מגיע ביעילות הידועה שלו, משיג עוד 2. התמוטטות בראשון לציון, 87-63. סימסי זגלות איתמן, איזי גורדון שומע על ברקוביץ', ומיקי זורק כדור אבוד. עכשיו יש לו עוד הזדמנות, תניח, כן, את זה הוא עושה. סל מצוין של ברקוביץ', נותן קצת נחת. יצי כהן, מאבד את הכדור, קופץ עליו, איפה הכדור, איפה הכדור, איפה הכדור, איפה הכדור? עבירה של קווין מגי. נחמד, נחמד. אין עניין בתוצאה כאן, אבל פתאום מתחממות הרוחות בעקבות כדור אחד וקרב יפה עליו. 92-69, זו התוצאה. ובמצב הזה איצי כהן קופץ על הכדור כאילו זה הכדור הכי חשוב בעולם, ובעקבות הקרב הזה מתחמק הכדור ובורח מכולם, וקווין מגיע עושה עבירה.
הייתה הפתעה של גורדון, בוסני עם הכדור, לא תקמן בצד שמאל. איזה סל יפהפה. בסך הכל 1.97 מטר לריצ'רד ריילפורד. יש לו מיתור אדיר. תראו אותו מגיע מרחוק, איזו עלייה לאוויר. ביד אחת נועצת את הכדור, פשוט סל יפה. ברקוביץ' מסיים את המשחק ויורד אל הספסל עם 29 נקודות וזוכה לתשואות. עדיין לא נס לאחור של השחקן הזה. עכשיו גורדון, 7 שניות נותרו, דניאל מחטיא את ההחטאה האחרונה שלו במשחק, והנה הצלצול לסיום. מכבי תל אביב מנצחת בקלות 122-95 כאן בראשון לציון. איך אתה מעריך את מכבי? איך הם נראים לך? איזה מכבי? מכבי תל אביב. מכבי תל אביב, אני חושב שנמצאים בכושר טוב. הם מתחילים סך הכל את זירת גביע אירופה. הם, אני חושב על הנייר וגם על המגרש, יש להם איזון מלא בין השחקנים הגבוהים לשחקני החוץ. ואני צופה לעתיד ורוד למכבי תל אביב בהמשך הדרך, גם בליגה וגם בגביע אירופה. איזה עתיד לברקוביץ'? מקווה להצליח עם מכבי ראשון לציון. אני את העתיד שלי עשיתי כבר בכדורסל, אני חי את ההווה היום, ואני רוצה ליהנות בהווה במכבי ראשון, ואני מאחל לכולם סך הכל כדורסל מענה.